הקדושים של הרב מנחם מנדל קשר בעל תורה שלמה. אז אמרתי, טוב, אם זה כך, אז נביא עוד משהו מהרב מנחם מנדל קשר. כתב ספר אגדה שלמה. מכירים? לא. ספר פיצוץ, מהרבה בחינות, כן? זה ספר שהוא שילוב של גאונות הלכתית, גם באגדה, וגם של מדעיות. מדעיות. הוא היה אדם בעל ראש מחקרים מאוד... ללא גבולות, הוא אמר, זה אסור להביא כי זה דוקטור או משהו כזה, הוא לא היה בסגנון הזה בכלל. מה? יש גישה כזאת? סטילו. אז הוא כתב ספר על ההגדה של פסח, שמביא גם כל הפירושים, גם פירושים בלתי ידועים, וגם מחקרים הלכתיים ומדעיים מכל מיני סוגים. כאן יש לו באחד הנספחים הסבר חדש באיסור חמץ בפסח. כן, התורה אוסרת את הפסח, את החמץ, רק איננה מסבירה מדוע זה אסור. אז מכאן כל הפירושים, יצר הרע וכדומה, או מה שאני הבאתי פעם באחד השיעורים, שהחמץ מבחינה היסטורית הוא המצאה מצרית. כן, המצרים הם אלה שהמציאו את החמץ. הפניפיקסיון. כן, כן, זה משהו מצרי במקור. לכן כשהתורה אומרת יוצאים ממצרים, אז בשבוע שבו אנחנו מזכירים יציאת מצרים, לא אוכלים חמץ. יש היגיון בדבר. אבל אני מניח שמי שהמציא את זה במקרה, לא? יכול להיות שזה במקרה, אבל זה ידוע שזה המצרים המציאו את החמץ. הרי לפני כן כל האנושות הייתה אוכלת מצה. כן? הרי הלחם הראשון שהומצא זה המצה. מה זה? אתה לוקח קמח ומים ושם על האש. הרעיון שצריך לתת לזה לתפוח הוא רעיון מאוחר יותר. כן? לכן גם אתה רואה בקורבנות שלא אופים חמץ, נכון? המנחות, כל דבר אסור להיות חמץ, וידוע שפולחן... יש קורבנות, כן? לא. יש קורבן של שבועות, של לחם הפנים. לא מקריבים שם החמץ. מניחים, בשבועות מניחים את לחמי החמץ על גבי המזבח, אבל לא מקטירים אותם. רק מניחים ומורידים. הרי כתוב, וגם בקורבן תודה, הוא נאכל עם חמץ, אבל לא מניחים חמץ על הגבי המזבח, בשום אופן. זאת אומרת שעבודת הקורבנות היא תמיד בעלת אופי ארכאי, משמרת דברים קדומים יותר. כן? אז זה גם ראייה. אבל יש פה הסבר אחר, שלא סותר את ההסברים שנתנו, וההסבר של הרב מנחם מנדל קשר על סמך ירושלמי. בירושלמי עבודה זרה, פרק א' הלכה א', ירובעם התחיל מפתה את ישראל. ירובעם בן נבט רצה לפתות את ישראל שכדאי לעבוד לעגלים. הוא אמר, בין היתר, עבודה זרה וטרנית היא. כלומר, עבודת השם היא עבודה קשה. יש דרישות קשות. בעבודה זרה יותר קל, עבודה זרה וטרנית. מה פירוש עבודה זרה וטרנית? למשל, מה שנקרא סינקרטיזם. אצל ברומא, כל אחד היה בא עם האל שלו, אחד הביא אל ממצרים, אחד שני הביא אל מפריגיה, אל מיוון, אל מרומא, אל מגליה. למה לא? תביא גם, יש לך עוד אחד, יאללה, תביא גם אותו. כן? מה? אוניברסלי. זה, לא, זה דייסה. זה בויאבסים. אז בקיצור, עבודה זרה וטרנית היא. אז מה זאת אומרת עבודה זרה? הרב קוק מסביר אגב באורות מדוע עבודה זרה וטרנית, כי אין ודאות. אז אני לא יכול... כל אחד עם האמת שלו. כן, אני בא עם האמת שלי, זה ודאי חלקי. אז גם אתה תבוא עם האמת שלך, זה גם חלקי. אז אפשר לעשות ביחד. היום זה נקרא מולטי-קולטורליזם. מולטי-קולטורליזם. משהו כזה, אבל זה לא דוגמטי. עכשיו... זה טוב, זה סובלנות. מי אמר שסובלנות זה טוב? זה דבר שצריך לדון בו. באמת? אני מציע לך לקרוא את המאמר של הרב קוק, הנקרא למלחמת האמונות והדעות, בספר אורות. שם הוא דן על שלושה אופנים. יש או סובלנות של חולשה. או, מה מונח במושג של סובלנות? מה שמונח במושג של סובלנות, אני לא יכול לכפות עליך את דעתי, כי אף אחד לא יודע את האמת. אם אתה אומר דבר כזה, מה מונח מאחורי זה? שאם הייתי יודע את האמת, הייתי כאן קופה. אז זה לא סובלני באמת. לכן הרמב״ם כותב בהלכות מלכים שהמשל צריך לכפות. למשל.
לעומת זה, היום מסר כזה לא נותן להישמע בחברה שלנו. הבעיה היא שאתה עוצר אותי אחרי שליש מהרעיון. ומתחיל רעיון חדש. לא, בסדר. השליש השני, אל תיפגע, דוקטור מורלי. השליש השני הוא האפשרות השנייה. זאת אומרת, קנאות. מה זה קנאות? אדם גילה, למשל, שהצבע הירוק זה צבע יפה. ואז הוא משוכנע שזה הדבר היחיד שיש בעולם, ולכן הוא עכשיו פועל כדי לצבוע את כל העולם כולו בירוק. אז זה קנאות של טיפשות. אז יש לך אפשרות או של סובלנות של חולשה, או קנאות של טיפשות. זה שתי האפשרויות. יש אפשרות שלישית. זה אמונת הייחוד. אמונת הייחוד, אומר הרב קוק, היא גם קנאית וגם סובלנית כאחד. מדוע? כי מצד אחד היא כוללת, היא לא סובלת משהו מחוץ לאחדות, כן? הרי מקסחים עבודה זרה, הורגים את כולם וכולי. מצד שני, היא חייבת לכלול בתוכה כל הגילויים של, גם של כל עובדי עבודה זרה. כל האינטואיציות שיש לעובדי עבודה זרה, זה חייב להיות כלול באמונת הייחוד. לכן, אף על פי שזה קנאי בפועל, יש פה סובלנות פנימית שהולכת ומתגלה במהלך הדורות. ואז יש עבודה של מאמיני אמונת הייחוד, איך לכלול בתוכם את הניצוצות שיש בכל דבר. טוב, אבל זה היה... נגיד שבאמונת הייחוד אתה יכול לכלול את המושגים של עבודה זרה? בוודאי, זה מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח. מתחילה, עובדי עבודה זרה היו אבותינו. ועכשיו קרבנו המקום עם העבודה זרה לעבודתו. זה, אבל זה לא כולל. זה ודאי כולל. כל מה שיש בעבודה זרה חייב להיות כלול גם אצלנו. כל מה שיש בכפירה... האמיתים, הדברים הנכונים. זאת אומרת שיש אופנים לעשות את זה, כי אם לא, אז תעשה כמו שבתאי צבי, שהלך ועשה עבירות. אבל חייב להיות, בכל זרם של חיים, גם של עבירה, יש איזה ניצוץ, יש איזה אינטואיציה נכונה. צריך לדעת לכלול אותו, זה הכל. איך אבירו מזל, ילתה למשל? ילתה, אין, ילתה. נגמר. טוב. טוב, רגע, חבר'ה, אני רוצה להתקדם בהסבר של הרב קשר. ואני יודע שאתם צריכים ללכת לעודד את הנשים לנקות. ולהסביר להם שאבק זה לא חמץ. כן, אבל זה עבוד כבר. אני חושב שאבק זה כן חמץ, בדרך כלל. לא, אני אומר לך את האמת. יש כל כך הרבה שומנים שמצטברים, וחתיכות חמץ שמתערבבים וקמח. שאבק... פחות מכזית זה לא חמץ. רגע, רגע, פחות מכזית זה לבעל ייראה ובעל יימצא. כן. לגבי אכילה. אתה אוכל אבק? הילדים, זה יודע, חוץ מזה... מלקק את הקירות. שהאריז"ל אמר, האריז"ל אמר, הנזהר ממה שהוא חמץ בפסח, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. בסדר, אבל צריך שהזהירות הזאת יהיה בגבול הרציונליות. לא, לא, לא. לא, לא, זה לא רציונלי לחמץ. זה סבסרים. אתה דיברת על רציונליות בפסח, אתה גם... זהו. כן, טוב. אני רואה שאתה עושה קורבן כבר לעצמך. טוב, אז איפה היינו? אז הוא אמר, עבודה זרה ותרנית היא. ואז מה הוא מביא כראיה שעבודה זרה ותרנית? התורה אמרה, לא תסבח על חמץ דם זבחי. ועבודה זרה אמרה, וקטר מחמץ תודה. וקטר ו? וקטר, משון להקטיר, מחמץ תודה. כן? זה בעמוס. בספר עמוס, פרק ד', יש רשימה של ההבדלים בין עבודת השם לעבודה זרה. אחד מהם זה שהם מקטרים תודה מחמץ. כן. אז זאת אומרת שבזה עבודה זרה ותרנית, לא אכפת לה, שהיא דווקא כשר לפסח, הקורבן שלך. כן. רגע, אנחנו קרובים. מה? מקטר מחמץ תודה, ככה כתוב? וקטר, וו, קוף, תת, רש, מחמץ תודה. ואנחנו... עושים משהו מאוד קרוב. קרוב, אבל לא זה. לא מקטירים חמץ בקורבן תודה. כן? יש גם, גם כן שמוכלים את השלמים ביום השלישי. ואילו התורה אמרה שהנותר ביום השלישי באש יישרף. עוד כמה דברים כאלה. איסור בל ייראה ובל יימצא מדברי הירושלמי, מדברי הירושלמי יש ללמוד טעם חדש מה שהתורה אסרה חמץ ולא ייראה ולא יימצא. כי לא מצינו בשום מקום ביאור למה נשתנה איסור חמץ מכל האיסורים שבתורה, שאין עליהם איסור כזה. כן, בל ייראה ובל יימצא. לא מצאנו איסור. למשל, אסור לאכול חלב. יש איסור שיימצא חלב? אין איסור. לא, מותר שיהיה לך חלב בבית, אין בעיה. עושים מזה נרות אפילו. מה? עבודה שלא מן עבודה שרה עכשיו. מה?
עבודה שחר יש גם טעם כזה שאתה לא יכול, גם ברשת שלך אתה צריך לראות עבודה שחר. יפה. יש נושא שדומה לעבודה שחר. יפה, יפה. זה, השיט, זה באמת הרעיון שלו. התוספות ושאר הראשונים ברשת פסחים כתבו... אתה שמעתי את זה שכיוונתי, תגיד. יחירה חסיד מבמר זה. התוספות ושאר ראשונים ברש פסחים כתבו הטעם שהחמירו חכמים לבדוק חמץ ולבערו שלא יבוא לאוכלו. משום שחמץ מותר כל השנה ולא נאסר רק בפסח. ולא בדילי מיני. ולכך לא דמי לשאר איסורים. עוד כתבו התוספות. הנה מי, שנה חמץ שהחמירה בו תורה לעבור עליו ובל יראה ובל ימצא, החמירו חכמים לבדוק ולבערו. כי הרי למה צריך בכלל לבדיקת חמץ? זה מצווה דרבנן, בדיקת חמץ. למה החמירו עלינו את הבדיקה הזאת? שמה יבוא לאוכלו, או אומרים התוספות, בגלל שכבר התורה החמירה. איפה התורה החמירה? בל יראה ובל ימצא. אמנם התוספות לא ביארו, למה החמירה התורה בחמץ ובל יראה ובל ימצא? והר"ן ברש פסחים כתב, ואפשר עוד, שמפני טעם זה החמירה תורה בו לעבור בבל יראה ובל ימצא, עד כאן. אז הר"ן הסביר מדוע התורה, יש הסבר בר"ן, למה התורה מחמירה בבל יראה ובל ימצא? בגלל שזה מאכל שחייבים עליו קרת, ולא בדלים ממנו כל השנה, אז כדי שלא תיקשל באיסור קרת, אז התורה אמרה גם בבל יראה ובל ימצא. יש בימינו קרת? למה לא? יש לי שמיים. מה הבעיה? שאלתי אותה של אתמול, אמרו לי בשום אופן. מה זה קרת? תגיד לי מה זה קרת, אני יודע אם יש היום. מי הרב פה? לא, אוקיי. אם אתה שאלת שאלה, סימן ש... אתה השתמשת במושג, סימן ש... אם אני יכול להגיד לבנם שבכוונה הולך לאכול חמץ בברצלונה, הפסח, תגיד לו, תיזהר, זה חייב כרת. למה לא? למה שלא להגיד לו את זה? אם כי בברצלונה זה לא... אולי זה מותר שם. זה על ידי... טוב, כן. הנקודה שהוא שואל, האם תעזיר אותו כמו חילול שבת, שתדע, אתה הולך לחלל שבת, שני עדים, האם זה אותו דבר שצריך להזהיר אותו? כרת לא צריך עדים. כרת זה בלי עדים. שני עדים זה כדי לעשות לו סטילה. אז בעניין שכרת הוא צריך להיות לדעת, אם הוא למשל מקום שהוא לא יודע, אין לו יהדות, הוא לא מודע לזה. אדם שלא יודע שדבר הוא אסור, אז הוא פטור. אם הוא לא יודע. לפי העיקרון הידוע בהלכה, שאי ידיעת החוק פותרת מעונש. בדיוק הפוך מאשר במשפט הכללי. כן. לכן חייבים ללמוד. בית הלל ובית שמאי, מה שיש לך, אם חוששים לזה שאתה תיכשל כאילו בטעות, כמו בשבט דבה, שמבין. לא, זה מחלוקת בית הלל ובית שמאי, מהו השיעור של בל יראה ובל ימצא. לא, עצם זה שכאילו, אם מותר שיהיה לך בבית שאסור לך, יאי, לטמא לכהן. זה משהו אחר. זה נכון, מצאנו, אבל זה לא בל יראה ובל ימצא. זאת אומרת, אם הכהן, יש לו למשל יין שאסור לו לשתות אותו, אז, וזה סגור, זה בסדר. מה שאין כן בבל יראה ובל ימצא, שאסור שיהיה גם סגור. כן. והר"ן ברש פסחים, כן, אבל גם טעם זה קשה, שהרי עליו דבל יראה ובל ימצא עובר כשיש לו חמץ ברשותו, אפילו באופן שאין כלל הגזרה שמה ישכח ויבוא לאוכלו. הנה, מה שומע. ובעל כוחך צריך לומר שזהו בכלל חוקה, וכן עצם איסור של חמץ בפסח צריך לומר שהוא מצווה חוקית, שהרי על מצוות מצה כתבה התורה הטעם, כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא אכלו להתממע. וטעם זה מבואר בגדה של פסח, מצה זו שאנו אוכלים על שום וכו'. אבל מה טעם לאיסור חמץ שהחמירה התורה כל כך שאסור בבל יראה ובל ימצא ואסור בהנאה וצריך שריפה, כן, לדעת רבי יהודה, חייבים לשרוף את החמץ. ואסרו מדרבנן ואפילו במה שהוא. כל אלה העניינים הרי אין להם שום קשר לטעם שיש במצוות אכילת מצה, שהרי בפסח שני אמרו, חמץ ומצה עמו בבית. כן, הרי כשאדם אוכל פסח שני, מותר שיהיה לו חמץ. כן, למרות שהוא אוכל מצה. אז כך שחיוב המצה איננו קשור לאיסור החמץ. אדם שלא עשה פסח ראשון, עושה פסח שני. הוא מקורבן והוא אוכל מצות. הוא חייב לאכול מצות עם הקורבן. כן, אבל מה שחשוב בפסח שני זה לא עניין של אכילת... יפה, זה בדיוק מה שהוא מוכיח. הוא מוכיח שאין קשר בין מצוות מצה לאיסור חמץ. זה שני דברים שונים. כי יכול להיות מצב שאתה חייב לאכול מצה, למרות שיש לך חמץ. בפסח שני אין על דב זמחי. נכון, נכון. איסור, אז, ובגמרא יומה, ואת חוקותי תשמרו, דברים שהשטן משיב עליהם, ואלו אין חזיר, ובתורת כהנים, שיצר הרע משיב עליהם, והגויים משיבים עליהם, כגון אכילת בשר חזיר וכו'.
בתנחומה מוסיף הוא בשר בחלב. עכשיו, כן, שיש גם טענות של הגויים על זה, על איסור בשר בחלב. שזה גם כן נראה משהו לא רציונלי. מה לא רציונלי בבשר בחלב? כי הרי בשר מותר לאכול. חלב מותר לאכול. אז הביחד אסור לאכול? עכשיו, אז וצריך ביאור, למה לא מזכיר עליו הראשון של איסורי אכילה, איסור גיד הנשה? שנצטוו ישראל ביציאת מצרים איסור חמץ? שהוא גם כן בכלל חוקה, ועוד יותר חוק מחזיר ובשר בחלב, שאסור לא רק באכילה, אלא אפילו בל יראה ובל ימצא, ואין שום טעם לאיסור זה. והנה מצאנו בזוהר, בחלק ב', דף קוף ב' ב', כתיב, אלוהי מסכה לא תעשה לך. אין? ככה כתוב. אלוהי מסכה, איפה זה כתוב? בפרשת? כתיסה, יפה. כן, פרשת כתיסה, אלוהי מסכה לא תעשה לך. וכתיב בתרי, מיד אחר כך כתוב, את חג המצות תשמור. אלא הכי או כמוה, מן דאכיל חמץ בפסח, כמן דפלח לעבודה זרה, איהו. כאילו עבד עבודה זרה. תחזה, כד נפקו ישראל ממצרים, נפקו מרשו דלהון, מרשו אחרה, מההו רשו, הוא אומר רשות, דאיקרו חמץ. ועל דה יקרו עובדי כוכבים, הכי. ודאי, איהו רזה דייצר הרע עד כאן. כלומר, הזוהר כושר, בין עבודה זרה לחמץ. ובעל התורים מצא סמך שחמץ דומה לאיסורי עבודה זרה בפרשה שלפנינו כאן. ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, וסמיך פסח לעבודה זרה. לומר, מה עבודה זרה אסורה בהנאה ואוסרת בכל שהוא? הרי גם בעבודה זרה מצאנו איסור משהו. כן, אף חמץ בפסח אסור בענה ואוסר בכל שיעור. יש רק דבר שני, כתודה, אבל ההלכה הזאת היא, איך נוהגים אותה הלכה למעשה? למשל, מותר להגיד ישו, ישו בסדר, זה ראשי תיבות של החז"ל, אבל סתם נדבר על כל מיני אלילים של המזרח שעדיין חיים. זה משהו אחר מה שאתה אומר כאן, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. כן, איך נוהגים את ההלכה הזאת, מה הלכה למעשה? סליחה שאני שואל באמת. טוב, זה, האמת היא ככה, מה שכתוב, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא ישמע על פיך, מעיקר הדין זה נאמר בלשון שבועה. כלומר, מעיקר הדין, כן? זאת אומרת שאם אתה לא יכול, למשל, לטבוע גוי בבית דין, אם אתה יודע שהוא יישבע בשם האלים שלו. זה עיקר העניין. עכשיו, מזה יש הרחבה שנמנעים מלהזכיר שם של עבודה זרה כשמה, אלא משתדלים לשבש את השם שלה. כן? אבל זה לא איסור ברור לגמרי, כי בגמרא בעצמה אנחנו רואים ציון של שמות של עבודה זרה ממש. שלא בטלו בימיהם. למשל כתוב על רבי מאיר שהיה רוחץ במרחץ של אפרודיטי. כתוב. בכלל, השמות של החודשים שאנחנו משתמשים יום יום, זה היה אלילים. נכון. זה בעיה? אז זאת אומרת, זה לא איסור מוחלט, אבל ראוי, מן הראוי להימנע. אבל להגיד לצורך הלימוד וכדומה, אז כמו שמשל אסור ללמוד עבודה זרה, אבל אתה למד להבין ולהורות, אז זה מותר. חוץ אם אתה דיין בסנהדרין. זה מה שאני אמרתי, להבין ולהורות. תפסיק להרדת עליו. טוב. תפסיק אחד. כן. אז כן, הוא מבואר שהדגיש שיש דמיון בין חמץ לעבודה זרה בשתי הלכות אלו, שחמץ אסור בהנאה, ואסור בכל שהוא, כמו עבודה זרה. הנה, כבר מצאנו שני דמיונים בין חמץ לבין עבודה זרה. איפה היא נמצאה בבעל התורים? בעל התורים על... בפרשת... כתיסה, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. לא, זה בפרשת משפטים, סליחה. פרשת משפטים. ויסוד למה שכתב הזוהר והבעל התורים, מבואר בירושלמי הנ"ל. הרי שהיה דרכם להקטיר חמץ לעבודה זרה. וכמו שכתב הרמב״ם במורה נבוכים, בחלק ג' פרק מ"ו, בטעם איסור התורה כל המנחה לא תעשה חמץ, כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו, מפני שעובדי עבודה זרה לא היו מקריבים לחם, אלא שעור, והיו בוחרים להקריב העניינים המתוקים, ומחלחלים קורבניהם בדבש, כמו שהוא מפורסם בספרים אשר סיפרתי לך וכו'. זאת אומרת שהיו מורחים דבש על הקורבן. יש באמת כמה עדויות כאלה. ונראה לבאר עניין זה. על פי מה שאמרו במחילתא, בקרא, משחו וקחו לכם, משחו ידיכם מעבודה זרה, וידבקו במצווה.
וגם בתורה שלמה, משמות רבה, ושחטו אלוהים של מצרים, כמו שכתוב, אין נסבח את תועבת מצרים לעיניהם, ומבואר במורה נבוכים שם, ציוונו לשחוט כבש הפסח, ולעזות דמו במצרים, לנקות עצמנו מן הדעות ההם, ולפרסם שכתקדם. ולפי זה מסתבר לומר, כמו שהקרבת עשה לקורבן, כפי שבערו חז"ל והראשונים הייתה המטרה לפרסם ביטול עבודה זרה של מצרים, אותו הטעם הוא באיסור אכילת שאור, שלקחה התורה את השאור שהיה מיוחד לקורבן לעבודה זרה, ואסרה אותו בימי הפסח כסמל של עבודה זרה, וצוותה לבערו ואסרו באכילה והנאה ובל יראה ובל ימצא, ומי ששומר פסח כהלכתו ונזר אפילו במה שהוא חמץ, בזה הוא מפרסם אמונתו השלמה והתמימה בשם יתברך, שהוא מתרחק מעבודה זרה עד הקצה האחרון. ובדרך זו יש לבאר מה שאסרה התורה שאור גם בבל יראה ובל ימצא, מה שאין כן משאר איסורים, מפני שהושבה לעבודה זרה. ובעבודה זרה אמרה תורה, לא תביא תועבה אל ביתך. וכמו שיש בעבודה זרה דין של שריפה, כמו שכתוב, פסילי אלוהים תשריפון באש, כן, בחמץ לרבי יהודה אין ביור חמץ אל השריפה. אמנם אין הלכה כרבי יהודה, אנחנו יכולים לבאר חמץ בכל אופן שהוא, אבל מעניין שאף על פי שאין הלכה כרבי יהודה, כל עם ישראל נוהג דווקא לשרוף. כדעת רבי יהודה, מרגישים שזה כמו עבודה זרה שצריך לשרוף. אפילו חמץ שנמצא בפסח, כופה עליו כלי, ושרפו לאחר הפסח. כן, בדיוק. גם שם. מחפשים אותו. כן, לפי מה שהבאתי, במחילתא דרשב"י, שיטת הרדב"ז וכו'. טוב. עכשיו, לפי זה גם, יש לבאר מה שמצינו דין נפלא אצל חמץ. שאין בכל התורה כולה רק בעבודה זרה, והוא מה שאמרו בפסחים, מדאורייתא בביטול בעלמא סגי. כן, כלומר, מספיק לבטל חמץ. מאיפה בא שאפשר לבטל חמץ במחשבה? מאכל, ואתה אומר פתאום המאכל הזה הוא עפר, אבל זה מאכל. רגע, עבודה זרה אפשר לבטל בעלמא? בדיוק. בדיוק כמו עבודה זרה. ביטול עבודה זרה זה במחשבה. בוודאי. מסר שהגוי עצמו יבטל? כן, הגוי צריך לבטל. יהודי לא יכול לבטל עבודה זרה שלו. אז למה אתה מבטל את החמץ שלך? כי זה רק דומה. שלך, עבודה זרה היא לא שלך. לא, יהודי שעבד עבודה זרה, הוא לא יכול לבטל את העבודה זרה שלו. זה לא שלו בכלל, זה לא שייך ליהודי. זה עבודה זרה, היא לא שייך. לא, אבל, אני מכוון דבר פשוט. הוא לקח בובה של הילדה שלו, והוא הקטיר לפניה. כן? מה אפשר לעשות עם הבובה הזאת עכשיו? רק לשרוף. לעומת זה, אם גוי היה מקטיר לבובה שלו, יום אחד הוא החליט להוציא את הבובה הזאת משימוש. הוא רוצה עכשיו לעשות ממנה, אני יודע, רגל למיטה. מאותה שעה הבובה הזאת מותרת, למרות שהוא עבד אותה. כלומר, יש ביטול לעבודה זרה של גוי, אין ביטול לעבודה זרה של יהודי. לכן, משל, אם יש איזו כנסייה, שיום אחד החליטו לעשות אותה מחסן, או מוזיאון, מותר להיכנס. כי זה כבר לא... אפשר להשתמש אפילו בבית כנסת. אז למה אסור להיכנס לכנסייה? כשהיא פעילה. אבל... הכנסייה שהיא מוזיאון מותר להיכנס? כן, כלומר, הגויים בעצמם החליטו לבטל. הם אמרו, הבניין הזה לא משמש עכשיו לעבוד עזר. אבל אם סתם כנסייה נטושה, שלא עשו מן הכלום. נטושה זה לא מספיק. צריך שיחליטו להוציא אותה מכלל... כן. אז אפשר להיכנס בכל כנסייה היום. למה? אם מישהו הולך לכנסיות היום? כן, ודאי, ודאי, ודאי. ילדים נטושה, פתחו כנסיות ביפו עכשיו. תיקוד יתחשת. מהגירוש. פתחו כנסיות ביפו. כן, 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 כן. בתל אביב. כן. אגב, ראיתי בפריס, הייתי ליד כנסייה, וראיתי שמה בגדול, כתוב, הם לא מתביישים, הם מביאים, לסה וניר אמוע לפטיז אנפן. כן, כשעם כל הסיפורים על הכמרים בזמן האחרון, והם עוד... כן, טוב. טוב. טוב, בסדר. אם הזכרת כנסייה, המסגד זה גם אותו דבר? לא, אנחנו לא נתייחסים עכשיו לכל הדינים. אני עכשיו, דבר פשוט, יש מעט זמן, אנשים... לא, לא בסדר, אבל אנחנו מתעזרים. יכול שזה דיון, אבל אני עכשיו לא רוצה להיכנס לזה. טוב. אבל לא להגיע למזבח חמץ. כן. זה מובן עכשיו, כי זה עבודה זרה. כן. אבל בכל השנה, למה בני ישראל לא אוכלים חמץ? למה? במשך השנה. למה מותר לאכול חמץ היום, למשל? כן. טוב, כי... זה מסבירה, כל השנה זה מובן. טוב, כי אתה בא להבליט את ההבדל בינך לבין מצרים, באותו יום. ביום שאתה יוצא ממצרים לא מכיר. עכשיו, יש עניין, גם הזוהר מסביר את זה, שאחרי שאתה מבטל עבודה זרה ומבטל חמץ, אחר כך יש עניין של עילוי, בדיוק מה שדיברנו מקודם, העלת הניצוצות.
יש שם דבר אמיתי. אבל אתה, בזמן יציאת מצרים, אתה לא מסוגל להעלות את זה. אני יכול להחמיר עליי לאכול חמץ בכל השנה. אין נעבוד כזאת. יש לך תמיד חמים שאוכלים... מצות כל השנה? לא, לא אוכל חמץ. שלא לאכול חמץ כל השנה? לא, אבל אוכל מצות כל השנה. לאכול מצות כל השנה, בבקשה. לא ראינו יותר מסובב. אולי זה הסיבה שאתה לספרדים, הברכה היא הופכת להיות מזונות ולא... לא, לא, אין דבר כזה. זה גם לא פשוט, הסיפור הזה. למה רק בשבועות, כאשר אתה בשיא, כאילו בקבלת התורה, אז אתה מביא פה... כלומר, אתה מגיע, אתה מתאר מ-49 שערי טומאה. כן, ואז אתה יכול להביא... ואז אתה יכול גם להביא את זה על גבי המזבח. ולכאורה, למה זה לא יהיה עילוי? זאת אומרת, בוא נאמר שקורבן פסח לא יהיה עם חמץ. אבל אחר כך יש עילוי שאפשר להקריב חמץ עם קורבנות. זאת אומרת, אם זה הנקודה של העילוי, כאילו, אז בפסח בסוף לך אתה יכול להראה, כי זה... כן. אתה עוד לא מסוגל. היה צריך להיות מצב שיהיה אפשר להקטיר ממש חמץ. אז אולי לעתיד לבוא, לא יודע. אולי? אני לא. באמת, זה שידוע. אולי זה הכי שהתורה חייבה על מצות ומאורים יאכלו. דווקא על מצות ומאורים. זאת אומרת, קורבן הפסח, אנחנו אותך מחויבים לאכול אותו על המצות. זה פסח שני דווקא. למה פסח שני? זה אומר, על מצות ומאורים יאכלו. כן, אבל כתוב בפסח ראשון, צל יש ומצות, על מאורים יאכלו. אז זה בסדר, טוב. נו. אז אולי זה החידוש, שזה דומה לקורבן. זאת אומרת שאנחנו... זה קורבן. את המצה ואת הקורבן ביחד. המצה והקורבן ביחד, כן, זה נכון, אבל יש גם בקורבן תודה שצריך לאכול מצות. בקורבן תודה אוכלים מצות וגם חמץ. כן, טוב, יש הרבה דמיונות בין פסח לתודה. כן, הרבה דמיונות. טוב. בקיצור זה עבודה זרה. רגע, לא גמרנו. יש פה עוד הסברים. רגע, רגע, רגע. אבל השאלה, השאלה כאילו שמקשה זה, זה מוגבל בזמן. למה זה מקשה בימים? כי זה הזמן שנפרד, כתוב ככה, משכו קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, ושחטו הפסח. כלומר, אז היינו מובלעים בתוך קליפת מצרים. אז היה צריך לעשות מעשה אקטיבי של מלחמה נגד העבודה זרה. ההסבר של ישררה הוא יותר מדבר להיום. אבל לדוגמה, בשר וחלב. הזוהר אומר שזה אותו דבר. בשר וחלב. גם הרמב״ם אומר שזה היה בגלל ש... זהו, זה בדיוק מה שהוא מסביר גם פה. רגע, רגע, רגע. והעניין של איסור שיעור בפסח מטעם עבודה זרה, יש להסביר כן מה שאמרה תורה, התקשתי נתתי בענן והייתה לי עוד ברית, שפירש הרמב״ן, שקשתי נתתי בענן מיום הבריאה. תהיה מן היום הזה ועלה להיות ברית ביני וביניכם. והנה הוא כטעם על הזה ודע המצבה הזאת. אותו הדבר הוא איסור שיעור בימי הפסח. עשתה תורה לאות על ביטול ופרישה מעבודה זרה כשיצאו ממצרים. ולכן, עכשיו יש פה סיכום מעניין. זה סיכום, אבל זה לא הסוף. שיעור בפסח דומה בשישה דברים לעבודה זרה. שישה דברים. שישה דברים. א', אסור בבל יראה ובל ימצא, כמו עבודה זרה. ב', צריך שריפה. ג', אסור בענה. ד', אסור במשהו. ה', מועיל אצלו ביטול. מועיל? מועיל אצלו ביטול. ו', צריך בדיקה. ועל פי הנעל, יש לבאר מה שמצינו במלאכים. אגב, יש דעה במחילתה, מחילתה דרשב"י, שבדיקת חמץ דאורייתא. אמנם שיטת התלמוד היא שבדיקת חמץ דרבנן. אבל במחילתה, יש דעה שאומרת שבדיקת חמץ דאורייתא. ביטול הוא סגר. כן. כן, כן. ועל פי הנעל, כן ככה, המחילתה מסבירה, תשביטו שיעור מבתיכם, שזה בדיקה. כן. ועל פי הנעל, יש לבאר מה שמצינו במלאכים ב' אצל המלך יושיהו. לא נעשה כפסח הזה מימי השופטים, וגם את האובות ואת כל השיקוצים ביער יושיהו. סימה שהיו עושים מעורב, כאילו... הרי שהסמיך עניין שמירת הפסח, כלומר ביעור, שיעור והקרבת קורבן פסח, לביור עבודה זרה, משום שמצוות הנוהגות בפסח, הם גם כן הסמל לביור עבודה זרה. אגב, יש רק שישה מקומות בתנ"ך שבהם מסופר שעשו פסח. יש רק שישה מקומות כאלה, וכל השישה מקומות שבהם סיפרו שעשו פסח, זה מקומות שהיה מיד אחרי ביטול עבודה זרה. הראשון, ביציאת מצרים, רגע, הראשון ביציאת מצרים, כשביטלו, משכו ירחם עבודה זרה. פעם שנייה זה פסח שני בפרשת בעלותך, שמה זה קורה שם? אחרי חטא העגל. אחרי חטא העגל עושים פסח. פעם שלישית, כשנכנסים לארץ, בימי יהושע, כתוב שעשו את הפסח, זה אחרי ביטול
בעל פאור. באותה שנה הם עבדו לפאור, נכון? בתקופת יהושע עבדו לפאור? לא, זה בימי משה, זה חודשיים לפני זה. כן, חודשיים לפני כן עשו את הפאור, אחר כך נמצאים בארץ ועושים פסח. כן? פעם שלישית בימי... רביעית. פעם רביעית בימי חזקיהו מלך יהודה, אחרי ימי אחז. אז שם כתוב שעשו את הפסח. בימי יושיהו מלך יהודה. רגע, בחזקיהו עשו עבודה זרה. בימי אחז, אביו. היה לו אבא שקראו לו אחז, והוא עבד עבודה זרה. אז חזקיהו תיקן את זה, ואז כתוב שמשהו, הוא אוסף את כל ישראל ועושה את הפסח. למרות שכנראה עשו פסח כל שנה. אבל התנ"ך מציין את העובדה הזאת רק אחרי עבודה זרה. כמו כן בימי יושיהו, זה החמישי. בימי יושיהו, אחרי שהוא ביאר את כל העבודה זרה שנעשתה בימי מנשה ועמון, אז הוא עושה את הפסח. פעם שישית, איפה? בימי עזרא. בימי עזרא, כשעלו מן הגולה, וכל הדר בחוץ לארץ, כאילו, כן, לא, אבל כל הדר בחוץ לארץ, כאילו עובד עבודה זרה, אז עשו את הפסח. אה, זה. כן. זאת אומרת שכל פעם שיש עבודה זרה, יש פסח, כשמתקנים את החטא של עבודה זרה, ואז יוצא שעכשיו שאנחנו יצאנו מן הגלות, אז גם כן צריך לעשות את השביעי. כן. בקרוב. יש אגב בגץ, עכשיו הגישו בגץ כדי להתיר הקרבת קורבן פסח. אפשר לעשות מנוי, אפשר... כן, אני קיבלתי את זה. כן, לימנות, כסף, הכל וזה. טוב. אז איפה נעשה השנה? על הארבעים. לא, את השחיטה. אבל היא האכילה בכל התחום. זה בבית. לא, אבל תלו באיפה בבית. זה צריך להיות בתוך התחום של החומה. התחום איפה שהיה מקודש בבית שני. אז טוב, בסדר. מצאו עכשיו חומה של שבוע בן. מצאו חומה של שלמה המלך. יפה, אז בתוך החומה שם אפשר לאכול. כן. אז יש כמה הלכות כדי ללמוד אותן. כן. אני יכול שהיה סנהדרין וכולי ירחיבו את החומה, זה יגיע... מה? החלטות הראשונות שהיא כן. יש מי שירחיב את החומה עכשיו. כן, כן. שעשו לגמות שם. כן, כן, זה נכון, נכון. נכון, יש אפילו... בגץ אפילו אישר לעשות חומה בג'בל מוקבר שם. טוב. עכשיו, ועל פי זה, כן, ובדרך זה יש לבאר מה שמצינו טעם על איסור בשר בחלב, שכתב הרמב״ם שזה היה עניין של עבודה זרה, כמו שכתוב במפרשים שהיה מנהג עבודה זרה, שמבשלים ואוכלים גדי בחלב, בבית תועבותם מימי חגיהם, ואז יש לומר שהתורה קבעה את אכילת בשר בחלב ובישולו לסמל של הרחקה מעבודה זרה בכל ימי השנה, אותה המטרה ואותה מגמה שבשביל עשרה חמץ לזמן של שבעה ימים, ישנה גם באיסור בשר בחלב, אף על פי ששניהם היתר ומותרים זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, כמו חמץ שמותר כל השנה, צוותה התורה שלא לבשלו ושלא לאוכלו בתור סמל להרחקה מעבודה זרה. מדובר על בשר בחלב. ועל פי זה יש להבין מה שמצאנו חומרות נוראות לגבי איסור בשר בחלב, שאמרתי, יש כמה חומרות מיוחדות וכולי. עכשיו, רק הערה קטנה, הוא מביא בשם רגע, כן, אני לא רוצה לקרוא לכם הכל, אבל יש משהו שהוא מביא. הוא מביא שם לגבי צליית הקורבן, זה שצולים את הקורבן פסח, זה גם מעין שריפת עבודה זרה. הוא מביא לזה ראיה, ומטעם זה התורה אסרה גם לדורות, בישול קורבן פסח והמצווה בצלי דווקא, ויש להעיר ממה שכתב באם למקרא. מי זה אם למקרא? הרב אליהו בן עמוזל. כן. שמצא מקור עתיק, שאנשי אתונה, כשהיו מקריבים לאלילים שבאו ממצרים, היה מנהגם לבשל הבשר במים. ולא לצלות אותו כמנהגם. כלומר, שהמצרים היו דווקא מבשלים את הקורבן ולא צולים אותו. כן, וכן כתבו אחרים שהמנהג הקדמון של זבח האביב היו אוכלים את בשרו כשהוא חי או מבושל למחצה. והתורה כיוונה לדחות את האופי האלילי של המנהג הקדמון, ולפי מה שנבר לאל שביסור בשר בחלב טעמו גם כן להכין מתרכי עבודה זרה, אם כן בפנימיות העניין דומה איסור בישול בשר בחלב לאיסור בישול קורבן פסח, וזה הוא שדורש רצה לומר, שדורש ריש לקיש שאיסור אכילת בשר בחלב מרומז בקרא של איסור אכילת קורבן פסח מבושל וכו'. טוב, אם למקרא, מן הסתם על תאכלו ממנו נע ובשל מבושל. ברוך ה'
כן. מדוע בלול זה לא בא לפתור מלימוד תנ"ך? כי פשוט לא עלה על דעתו של רבנו תם מעולם שיהיה אדם פטור מלימוד תורה. מאחר וכל פסוקי התנ"ך לא נמצאים בתלמוד, ואז זה ברור שצריך ללמוד את כל התנ"ך. מה שהוא אמר, שאדם איננו מחויב בכל יום לחלק בשליש, שליש, שליש, או לחלק את שנותיו, כפי שכתוב בתלמוד, כיוון שהוא יצא ידי חובה פורמלית על ידי לימוד התלמוד. אבל לא שהוא פטור מלדעת תנ"ך, זה לא עלה על דעתו של רבינו תם מעולם. יש הוכחה פשוטה, שהרי הסבא של רבינו תם, רש"י, כתב פירוש על כל התנ"ך.